ערב טוב לרן, שרון ולמשפחת מנת. היה לי כבוד והזכות לשרת עם רן, ותמצת בקצרה. המפגש הראשון בינינו היה כחצי שעה לאחר שהתיישבתי בכיסאי בתפקיד קצין טכני בטייסת. נכנס אליי למשרד בחור צעיר עם מוד בעיניים וסיפר לי כי הוא מעין הדרכה של הטייסת, ושהובטח לו על ידי דני צוריאל שיוחלף ברגע שדני יעזוב את הטייסת. מסיבוב החפיפה שעשיתי בטייסת נוכחתי לדעת שיש חדר הדרכה לעילה ולעילה, ומערכי שיעור ועוד. בקיצר, חלומו של כל קצין טכני. נתתי לו לסיים, ומשסיים, זכית שאגתי, קיבלת את התפקיד. בעוד שנתיים שאעזוב, אני מבטיח לך שתוחלף. רן הבין מיד שנפל על משוגע, וביקש לפחות לחשוב על כך, ואכן הבטחתי לו שאני אחשוב. מי שלא זוכר ויודע, זה לקח לי 6 שנים. מתחילה זאת המשכנו. כאשר רן ממלא תפקיד חממניק, סגנו של קובי וגם מנהל הדרכה. לאחר חצי שנה היה אמור להתקיים חידון ידע טכני בבסיס. ביקשתי ממטתה את הרשות להשתתף בתור טייסת בחידון, שכן, עד אז מעולם לא השתתפה מנת בתחרות זו בבסיס. מטתה נענה לבקשתי, אך ורק לאחר שהתגרתי אותו בהבטחה שאת אגף טכני שלי יוכלו לשאול שאלות בכל תחום, ממס, חימוש חמם, על כל סוגי המטוסים, קורנס, F-16 על כל סוגיו, F-15 וצוקית. למטתה היה ברור שאין מצב שנעבור את המוקדמות בכלל. חזרתי לטייסת ואספתי את נבחרת החלומות וקבעתי כי אנחנו לוקחים מקום ראשון וחייבים בתחבולות להפתיע. ואכן כך היה. לגבי הידע היה לי ברור שננצח, שכן השקענו בהדרכות ובידע כמו מטורפים. כל זאת עקב בקשתי ממטה חיל האוויר להכריז על גף טכני מנת כמוקד ידע בחיל האוויר. אבל מה נעשה בעניין ההפתעה? ניגש אלי רן ובשקט סיפר לי שהוא יכול להכין סרט אנימציה. מיד נשבתי ברעיון החדשני וקבענו להכין סרט שיסביר כיצד ה-JFS עובד ומניע את המנוע, שכן דבר זה מתאים גם ל-F-16 וגם ל-F-15. לי לא היה ברור כיצד הוא יעשה זאת. הוא סיפר לי שיש לו שיטה להמחיש בעזרת טכנולוגיה שנקראת פלאש. להזכיר, אנחנו בתחילת שנות ה-2000, שנה 1999. רוב אנשי תל נוף מכירים שיש פלאש במצלמה, ועוד רבים וטובים בתל נוף בטוחים שמחווים מחשב רק עם מטף. נכנס הילד לעבודה, שנינו פריקים למחשבים ועבד כמו משוגע. כאשר עם כל גרסה לסרטון אני מעלה עוד ועוד את הדרישות. בחידון ניצחנו בשאלות ובתשובות, אורי דוידסון קיבל ממני טיפה חיזוקים מהיציע, ועכשיו לסרט. החלה ההקרנה, אך למקרן לא היה מספיק זיכרון מלהכיל את כמות המידע שרצה בו. הסרט זז טיפה לאט, מה שהעצים את גודל האירוע. הפצצנו ובגדול. מקום ראשון בחידון, ראשון ולזכותו של רן כשותף מלא. כולנו כמשפחה היינו עם רן גם בקטעים הפחות טובים. קטעים בהם משפחתו נלחמה בגבורה ואף צלחה בתחום הבריאותי. על הצלחה כבירה זו אני מוריד את הכובע בפני שרון ובפניו ולראייה הילה ורותם. הוא ושרון מצידם גמלו לי במכתב לכל חיל האוויר, ולנוכח כתוב בו נאלץ לברוח מאמיר אשל במשך חודשיים. לך תסביר לאמיר את ימי החופש שהעברתי לרן ממני, ושלא אני גרמתי לכתיבת המכתב. ביום הולדתי ה-40, רן ארגן לי מסיבת הפתעה. הוא יחד עם מרבי, כל זאת בעודה בכלל בחול. רן אסף את משפחתי, שיספרו את הפדיחות שעשיתי בהיותי ילד. וואלה, בושה כזו אני לא זוכר, ולא שוכח לו את זה עד היום. היות ורן למד כבר על חשבון צה"ל, אך מתבקש היה כי את התואר הראשון ילמד בערב, והוא קיבל הן את ברכתי, וכן דאגנו שיקבל החזר כספי מהצבא. בערב הפרידה ממני הגדיל רן לעשות, הוא ועמוס, והביאו יועצת ללמד את נשותינו איך לעשות את זה, ונכון. לא חסרו חרקות של נהגים בכביש שהבחינו בבובה מתנפחת שהייתה תלויה לפלט בחצר, שמטרתה אינה משתמעת לשתי פנים. כך רן, בשקט מבצע הרבה ומדבר פחות. רן, שרון, הילה ורותם. שאו ברכה באזרחות וגדלו את הילד בכיף. תדאגו שכל היום ייסע באופניים וכמה שיותר רחוק כדי שתמשיכו ליהנות מהשקט שלכם. לכבוד היה לי להיות בחלק מהזמן כמפקד ועד היום כחבר. בהצלחה, שמוליק.